ישראל לפקודיהם, ונתנו ישקוף לנפשו לאדוני לפקוד אותם, ולא בהם נגב לפקוד אותם, זה יתר. כל העובר על הפקודים, מחצית השקל, משקל הקודש, 20 לירה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. העשיר לא ירבה, ואדם לא ימעיט במחצית השקל לתת תרומת אדוני, חפר על נפשו לכם. וכולי. יש לנו בתוך הפרשה הזאת, במדינת מעשי הרגל. וואו, הרבה הרבה כאב ראש, הרבה צער. לראות את הדבר הנורא והנוראים הזה, איך אדם, והיא גררה מלבירה עמיקת ההר בוער באש עד לב השמיים. עדיין בוער באש עד לב השמיים, ועומסים מנמק איזה מרגל מסריכה. זה רק צריך ללמד אותנו יסוד גדול. עלובה קלה מזנה בשעת חופתה. ללמד אותנו יסוד גדול שאתה, אין לך ערובה וביטחון בחיים שלך. אשרי אדם מפחד תמיד. אבל הרבה יותר. כשאנחנו מסתכלים על הציווי של גיטיסה את ראש בני ישראל לפקודיהם, זה איתנו. אולי המדרש מה זה איתנו? כמין מטבע של אש הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. משה התקשה במשה. מה זה משה התקשה במשה? משה התקשה במשה? משה התקשה ב... כרגע עשינו סימן, הנה עוד סימן. משה, משה תראות מם. מנורה, שין, שרצים, שקל והחודש. משה רבנו התקשה בדברים מסוימים. מנורה. זה מעשה המנורה. זה. איך אפשר לעשות מנורה מקשה זרה? איך אפשר מקשה אחת? תעשה המנורה? זה. הראה לו בעצמם. החודש, גם כן, זה אחד הדברים הקשים, מי שלמד קצת מצרים בראש השנה, וראה, כולי נה מולד הלבנה, זה לא דבר פשוט. חתיכת מקצוע. מה אומרת שהיה לרבן של גמליאל בעלייה שלו הרבה צורות לבנה. חתיכת מקצוע בפני עצמו. זה צריך לדעת. זה. איך כתוב שם? החודש הזה לכם ראש חודשים. לא בכל שכתוב זה, הראה לו באצבע. מחצית השקל, זה ייתנו כמין מטבע של אש. צריך להבין קצת. מה משה רבנו לא הבין איך נראה מטבע שצריך להראות את מטבע של אש? ואם כבר הראו לו מטבע של אש, אז מה? אז עם ישראל הביאו מטבעות של אש? פוס פוס, מה יש שם? מה הוא הבין שהוא לא הבין לפני כן? מטבע, זה טוב, בסדר. אתה הולך לגמרי מטבע. אלה רבותיי, צריכים לדעת. תמונה פה שאינה גדולה מאוד מאוד. משה רבנו לא מבין, אומר ריבונו של עולם. מה הולך כאן? הרי עם ישראל חטאו בחטא העגל. פרשת כי תצא זה באמצע הפרשת במעשה העגל, אבל אם נקודה מאוחר בתורה, זה בא אחרי זה. לכפר על נפשותיכם במעשה העגל, זה היה מחצית השקל. לא משה רבנו, תראה, ריבונו של עולם, אני לא מצליח להבין כלום. עם ישראל חטא בעגל. אתה כל כך כעסת. בערך עמדך להשחית, רציתם להרוג את עם ישראל. תן לי רשות, אני רוצה להרוג את כולם, כזה כל כך אמר לו. ועשה אותך לגוי גדול. אני רוצה להשמיד את כולם. והקדוש ברוך הוא כביכול לא מסכים, ויחל משה את פני השם אלוקיו, ואחזתו אחילו, אומרת הגמרא, אש של עצמות, נהיה חולה. והוא מתפלל, והרף ממני והשמידם, אומרים חז"ל, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, כי האדם אחד תופס את חברו בבגדו, הרף ממני, עזוב אותי! כאילו כשכוח אומר משה, עזוב אותי! עזוב אותי! תראים את זה? מה קרה פה? איזה מלחמה עד שהצליח להביא את הנחילה המיוחלת. אומר משה, אני לא מבין, אני נלחם, משתולל, צועק, בוכה, נהיה חולה, מה לא עושה? עד שאתה סולח, בסוף אתה אומר לי, אתה יודע מה? יאללה, שיביאו חצי שקל. איך יכול להיות, תגיד לי. אתה מתווכח עם מישהו על משהו, אומר לך, בשעות, בסוף אומר לך, אתה יודע מה, תביא חצי שקל, נגמור את זה. אתה רציני? היית אומר לי, מההתחלה הייתי נותן לך צ'ק של מיליון שקל, תעזוב אותי. זה הבעיה, הייתה כסף? לא מבין. איך כסף יכול לכפר על מעשה נפשע ונורא כזה של אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. רבותיי, כל המודה בעבודה זרה ככופר בכל התורה כולה. כל הכופר בעבודה זרה מודה בכל התורה כולה. מרדכי היהודי, היום היה פורים קטן. למה קראו לו יהודי? מה חשבתי שהוא צ'רקסי? מי זה שהוא יהודי? מרדכי היהודי, מרדכי היהודי. מה זה? מרדכי היהודי שהוא יהודי. אמרת בהתחלה, בן יאיר, בן שמי, בן קישי, שימיני. יופי, איש יהודי, אבא שושן הבירה, שמענו. מרדכי היהודי, מרדכי היהודי. למה? אומרת הגמרא,
כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. מרדכי כפר בעבודה זרה. מי שמודה בעבודה זרה, רותי כפר בכל התורה כולה. אמרה במסכת חולין בדף חטא אומרת שכל מי שמחלל שבת בר מינן דינו כגוי לכל דבריו, כי הוא לא מודה שהעולם נברא בשישה ימים והשם נח בשביעי, הרי הוא כפר בכל התורה כולה דינו כעובד עבודה זרה. אז כזה חטא נורא, מחברים עם מחצית השק כסף. הרי את מעשה העגל, רבותיי, למה עשו אותו? מה משה רבנו אומר? מה משה רבנו אומר פרשת דברים? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, בול סוף, בין פרן ובין תופן ולבן, החצרות ודי זהב. מה שאומר כל אלה שמות של מקומות שכחו לפני המקום. די זהב זה העגל שעשו. די זהב, ריבוי זהב שהרבית להם, עשו עגל מסכה. אז עוד פעם עכשיו אתה מחזיר אותי מהעגל? הם עשו בגלל הכסף שהיה להם זהב, אתה אומר לי שהביאו חצי שקל? איך יכול להיות שכסף יכול לחפר על מעשה נפשע ונורא כזה? זה משה רבנו לא מבין. לחפר על נפשותיכם חצי שקל? מראה לו הקדוש ברוך הוא דמות של מטבע של אש. הוא אומר לו, זה איתנו. מה התירוץ? מה הקושיה הבנו? מה התירוץ? התירוץ של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, משה רבנו אומר, כשהוא אומר למשה, חבוב, תקשיב משה, תקשיב טוב. אמנם אתה רואה את המעשה החיצון של בני ישראל, הם מטבעים מטבע, שזה מטבע גשמי לחלוטין. צד אחד יש צורה של הרצל, בצד השני יש צורה של מספר חצי. זה יחפר? אומר לה הקדוש ברוך הוא, זה לא מחפר. דמים חפר, המטבע של אש מחפר. הלב שלהם, הנשמה שלהם בוערת מבפנים כשהם מביאים את אותו מטבע. כשהם מביאים את אותו מטבע, רבותיי, הלב שלהם בוער. תראו מה שהתורה אומרת. העשיר והדל לא ימעיט מחצית השקל לחפר. למה? למה נשאיר לא ירבה? אני רוצה לתת יותר. מה זה? מה זה? שמעתם פעם אחד אומר, רוצה לתרום? רק חמש שקל. מה? שלא עושים? מה? כל המוסיף מוסיפים. יש בבד תוסיף? לא, נשאיר לא ירבה. ולמה הדל לא ימעיט? התורה רוצה לתת לאדם הרגשה. אתה יש אדם, הוא חטא, הוא אומר, אני אוסיף כסף, אולי זה יחפר עליי. לא, אז הוא לא, אני רוצה את הלב השבים שלך. זאת האש שמתוכך, אתה תדע שבאת כזה סכום מועד חצי שקל, זהו. אתה מרגיש עדיין מה, זה חיפר עליי. אז הלב שלך יישאר שבור, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. זבחי אלוהים, רוח נשברה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. הוא אומר, כאילו יקריב כל קורבנות שבעולם, מי שיש לו לב נשבר. כשהם באו והביאו את המטבע הזה, רבותיי, הלב שלהם היה בתוך המטבע, האש הייתה במטבע. זה מה שמתרץ הקדוש ברוך הוא למשה. אנחנו מסתכלים, רבותיי, כל הזמן על המעשה התחתון, כאן למטה בעולם הזה. מה עשיתי? שמתי 20 אגורות בצדקה, נתתי חצי שקל לעני. אוי, אח שלי, אם היית רואה מה נעשה בעולמות הילדים עם המטבע הקטן הזה, יש סיפור בזוהר הקדוש, תקשיבו טוב. זוהר הקדוש מספר רבי שמעון בר יוחד, תקשיבו טוב. רבי יצחק היה אחד מהתלמידים הגדולים של רבי שמעון בר יוחד. רבי יצחק היה הולך ברחוב, לא היה לו כסף, היה עני, היה לו חצי מטבע. פגש אותו איזה עני, אמר לו, כבוד הרב, פרנסני, אמר, מה הייתם לכם? יש לי חצי פרוטה, אולי אני אצליח משהו לגרם לעזור לבני ביתי. אמר לו, רבי, יש לי ילדים בבית, יש לי חצי פרוטה, חצי פרוטה, תתן לי, אני חיה את נפשי ונפש בביתי, בבקשה! אתה יודע איזה ניסיון זה? אני לא חכו, כאילו, זה משהו מגרד מעצמך. אמרו, כך, כך, מצווה מן התורה, אני מתאמץ. נתן לו, הלך רבי יצחק לישון בלילה. אני לא חולם, הוא הולך לים, הוא טובע בים, בלב ים. אין מצילים, אין חסקה, אין אופנוע ים. והולך מרחקים, הים שואב אותו, יש סחף. אצילו, help me! אצילו!
רואה מרחוק את רבי שמעון בר יוחאי על החוף. או, זה מציל. רבי שמעון אומר מילה, אתה בחוץ, לא צריך לסכל, לא צריך אופנועים, אתה רואה בזה דלק, הוא צריך לסתכל. רבי שמעון, עזור לי, זה אני, רבי יצחק, לא רבי יצחק. רבי שמעון מושיט את היד, וזה כמו היד של בת יבת קברות. מגיע, אבל לא מצליח להגיע עד אליו. רבי שמעון, אמר לו, לא יכול, אני לא מגיע, לא יכול, אני מנסה. רבי שמעון לא מצליח. פתאום, רבותיי, בחלום הוא רואה, הזקן העני הזה שהוא עזר לו, אומר לו, אני אעזור. כשרבי יצחק אינו בליבו אמר, רבי שמעון לא עוזר לי, אתה תעזור לי. אותה יד של העני פתאום נהיית טלסקופית, שולף אותו החוצה. הוא תורר, הוא בא לרבי שמעון בר יוחאי, אומר לו, רבי! אומר לו, ראית? שמעון צריך שהוא ספר לו, ראית? איפה שאני לא יכולתי להציל אותך, אפילו אני רבי שמעון, מה זה עצב אותה? מה זה עשה? או, מה זה עשה? אחד לוחץ על כפתור. מה זה עשה? או, אין לך מושג. מי שלא מכיר בניין, 100 קומות בניין, תראו לכם בנייני התאומים עליהם השלום. תראו לעצמכם רבותיי, אחד עומד למטה, ואתה אומר לו, תשמע, אתה לוחץ על כפתור הזה, זה מדליק את האור בכל הבניין. אדם מטורף, כזה כפתור קטן, כן, אח שלי, כפתורים הבאים מארץ כפתור. קלק, איך זה יכול להיות? צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות. נגיעה קטנה בעולם הזה, רבותיי, נגיעה ענקית שם למעלה. אל תנסה לכבות לעצמך את אותם מאורות גדולים שמבהיקים לך בשכל, שמגלים לך מה זה יהודי אח שלי. אל תתבלבל, יש כאן עולם מופלא, יש כאן עולם אדיר. העולם הזה רבותיי צוצי, אתם יודעים מה זה צוצי? איזה עולם קטן, אח שלי באמא שלי עולם קטן, אתם מכירים את אלה? אני זרוק אותך במדבר סער, אני אראה מתי תחזור הביתה, תגיד לי כמה עולם קטן אח שלי. קטן? קטן, אה? ענק, אבל הוא קטן שלי. אומר, מישהו יודע מה המרחק בינינו לבין השמש? כמה? כמה מפה עד השמש? כמה מרחק? אתם יודעים כמה? 150 מיליון קילומטר. אוטו שעשה 200 אלף, אומרים, 200 אלף! 200 אלף? 150, אתם יודעים, כל כדור הארץ, כל ההיקף שלו זה 40 אלף קילומטר. קחו עכשיו עומדן, 150 מיליון! עד השמש, ורבותיי, שמש, בדיחה ליד כוכבים שיש למעלה, יש שמשות יותר גדולות ממנה, שלידם היא נראית כמו גרגיר חול. אתם יודעים איזה גודל הגלקסיות? וכל זה עדיין קטן. כל זה עדיין גשמי. אם לא הגענו לעולמות רוחניים, שכל אחד מהלך 500 שנה בין אחד לשני. אין מושג. אתה פועל כאן למטה, פעולות שמזיזות דברים בעולמות עליונים בלבד. יש לנו מושג רבותיי לקנות את גודל האחריות שיש לנו באצבעות האלה, בעיניים האלה, באוזניים, בפה הזה, ברגליים האלה, בצעדי רגליים, אחרי שחתנו לפניך בצעדי רגליים ממהרות לרוב שני הרעה. גם הרגליים זזות רבותיי זה משהו נורא והיום. גם הידיים האלה, את שחד שחתן לפניך בתשומת יד, בגזל, בעושק, בעיניים רמות. הלו, כל מה שאתה עושה כאן למטה, תדע לך שם איזה פעולות נשגבות. זה נראה כאן כאילו מה עשית. אומר הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו והתעלה לעד למשה רבנו, כי תישא את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש למעלה, ותסביר להם מה הפעולות הקטנות שלהם כאן למטה פועלות, פעולות ענקיות שם למעלה. רבותיי, תדעו לכם, מי שמתחזק ועולה ומתעלה בתורה, בחזרה אני אומר מתחזק ועולה בתורה, ולומד את התורה ולומד ש"ס ופוסקים והגיע ללמוד קבלה, והוא מבין מה הנזקים שנעשים בעולמות העליונים כתוצאה מהמעשים שלו, הוא ירא וחרד ומזדעזע. הוא ירא וחרד ומזדעזע מחמת גודל המעשים. מה רמו מעשיו, מה גדלו מעשיו, דע מה למעלה! כל מה שנעשה למעלה זה אתה למעלה. אתה קובע מה יהיה למעלה בשמיים. לא המלאכים,
אתה, אני, אנחנו, כולנו. אנחנו מזיזים את כל הגלובוס הזה, הכל זה אנחנו. כן. כמו שאתם רואים שנעשה בעולם, זה בשביל ישראל. כמי שלומד תורה מחזק את העולם. חס ושלום שיבטל את התורה, לא זה כבר. חס ושלום מי שחוטא, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. רבי אלעזר אומר, בפרקי אבות, צריך אדם לראות עצמו כאילו חציו חייו וחציו זכאי, לראות את כל העולם כולו חציו חייו. עשה מצווה אחת, השואה וישריה עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת חס ושלום בר מינה, לכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. אחריות, כשיש אחריות רבותי הדברים נראים אחרת, אמרתי פעם. יש אנשים כותבים לך שלט באוטו מאחורה. תינוק באוטו. אם אתה לא תכתוב לי, חמתי באוטו, סבתא שלי הגיעה, דודה שלי בדרך. אני אומר, מה אתה סבתא שלי, מה יש לך באוטו? תגיד לי, מה אתה טמבל? מה אתה כותב לי, מה יש לך באוטו? יש לי בבגאז' ארגז כלים, 4 קילו תפוחים, 8 קילו בננה. תגיד לי, מה אתה טמבל? מה אתה מספר לי, מה יש לך באוטו? אתה יודע למה הוא כתב תינוק באוטו? יש לי אחריות, אח שלי לפני שבועיים, לפני חודשיים, לפני שנה, הייתי מהיר ועצבני. נותן גז מרים אמפרקס, זורק את הזנב, אבל היום אח שלי, תינוק באוטו, יש לי אחריות, אבל יש לי איזה אפה, לא נראה לי, לא בא לי לראות אותו פיתה. אז אני כבר זהיר, אז תראה, אם לא מתאים לך להיות מאחורי, אח שלי. איך יעקב אמר לעשיו? יעבור אדוני לפני עבדו, חבוד, חבוד, תפעיל וינקר ולך. אני? עושה עליה, אתה נוחת נהלה לאיתי לרגל הצוד והבקר, אני לא כל מהם. הבנת? אחריות זה דבר נפלא. אדם שמתנהל באחריות, חיים לא נראים אחרת. המבט שלו אחר. החשיבה שלו אחרת. תראו מישהו פזיז, בדרך כלל זה אחד שאין לו מה להפסיד. בחור צעיר הוא פזיז. כן, אתה בא? כן, בא. הוא רק התחתן, אתה בא? לא נעים לו להגיד מה אני אשאל את אשתי שבא תצא לאפלה. אני אגיד לך אחת. יש לו כבר ילדים? אתה בא? השתגעת מה נראה לך. ילדים לא באים תמיד אלא תרצינו לזה. שמתם לב, אחריות זה משהו שנותן לך דבר אחר. עשה את ראש מישראל. חבר'ה, ראש טיפה למעלה. להפסיק לחשוב שהפעולות הקטנות שאנחנו עושים פה הן רק לפה. אין דבר כזה. כל פעולה, כל מחשבה, כל שמיעה, כל דיבור, כל צעד. 4 צעדים, רבותיי, 4 צעדים, לא יותר, עשה נבוכדנצר. לכבוד הקדוש ברוך הוא, ובשביל זה מלך על כל העולם כולו החלוך הזה. כי כתבו לחזקיהו מלך יהודה, שם היה בלדן בן בלדן, שמות של כלבים היה להם, בלדן, לא יודע, מחבוד. אז הוא היה שם הסופר של המלך, אז הוא בא לכתוב לחזקיה המלך, לירושלים עיר הקודש ולשם אלוקי ישראל. נבוכדנצר עשה 4 צעדים, הוא תגיד, השתגעת, תקרא את הדף הזה. הוא אומר, למה? הוא אומר, אתה כותב השם אלוקי ישראל, אתה כותב אותו אחרון, הוא צריך לכתוב אותו ראשון. 4 צעדים הוא הלך. אומרת הגמרא שהמלאך עצר אותו שלא יעשה עוד צעד. אם היה עושה עוד צעד, היה מחריב את כל העולם. 4 צעדים לכבוד הבורא הכי יקרים. גוי, שאין לו שום עסק בעולמות העליונים. כך כותב גם רבי חיים ויטל, כותב רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, בספרו נפש החיים. אין להם יד ורע למעלה, כי הם נפש בהמית, הוא לא יכול לפגום בעולמות העליונים. אמרתי, 1, 2, שאלה, אני שואל אתכם שאלה. מייפו פעמייך בנהלים בתנדים חמוקי רחי כמו חלאים מעשה ידי אומן. אני אומרת, מה זה יפו פעמייך בנהלים? אמר הקדוש ברוך הוא פעמייך, מה זה פעמייך? צעדים שלך. בנהלים, בתנדים, הנעליים שלכם שאתם הולכים, עולים לרגל. רבותיי, אני שואל שאלה, מישהו יכול לספור? בלעם הרשע ימח שמו ויאבד זכרו, אומר, ממנה עפר יעקב ומספר את רוב הישראל. תמוד נפשי מות ישרים ותהיה חריתי כמוהו. אתה יודע מה זה? מי שיכול לספור את המצוות שהם עושים רק בעפר, אבל יותר מזה גם.
מי יכול לספור את המצוות שהם דורכים על האדמה רק בהליכה בארץ ישראל? כל צעד שאתה עושה על האדמה הזאת בארץ הזאת, רבותיי, כל 400 בארץ ישראל זה מצווה. רק בצעדים מה אתה עושה? בשכר פסיעות שלך לתפילה, ללימוד תורה, בשכר פסיעות שלך ללכת ללמד את הילד שלך תורה, לתלמוד תורה שלו, יש לך מושג? אני שואל לך שאלה אח שלי, יש לך מושג במה אתה מתעסק? חס ושלום בר מן הלפך. צעדי רגליים ממהרות לרוץ להרע, רגליים הולכים אותך למקום לא טוב. אח שלי, מתאים. אתה יכול להיות עשיר רוחני, אתה יכול להיות עשיר חורני. הבנת מה אני מדבר? לא חרם על החיים שלך. אח שלי, תתעורר, מתים בסוף. החיים יקרים, אני מודיע לכם נאמנה, מתים בסוף. והסוף הזה לא כל כך עול לאט עובר, הוא טס. אני אומר לכם, כל שבוע אני מזעזע מחדש מהמהירות של השבוע. עכשיו היום חמישי, ריבונו שלו, עכשיו היום שישי, עכשיו נכנס שבת. עוד פעם ועוד פעם ועוד. עכשיו קראנו פה מגילה, ריבונו, עולים עכשיו, יורם, עכשיו! שבת בו נשאר מגילה. הרב, איפה אתה? עוד פעם זה חוזר. כל שנה, איך זה? טק! ראיתם? טק! והנה עוד פעם פורים. אבל אומרים לא כל יום פורים, אני אומר לכם כל יום פורים. כל יום. עוד לא עשית אבצ'י? לא, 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 אבצ'י, פורים. לא, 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 אבצ'י, עוד פורים. אבצ'י, בן 50, אבצ'י, 80, אבצ'י, סגולה. ענדה. זה בערך המערכת. תגידו לי אתם, אנחנו לא נורמליים. חבר'ה, מתים בסוף, אני מודיע לכם, מתים בסוף. לא חרם, לא לוקחים לו אוטו, לא בית, לא כסף, לא זהב, כלום. מה שיקחו, כל מי שהיה פה כל יום שלישי, הוא ייקח את זה איתו. שעה ישבת, שעה וחצי, אמרת עול מלכות שמיים בסוף, אמרת השם מהו אלוקים, אני תאמן, התפללת ערבית, אני תעל קדיש קדושה, אני זכית, עולמות! מה עשיתם מקום זה? לא ידעתי שיש כזה שם בכלל, חשבתי שזה שמות של מלאך משחית, מישהו אמר לי היום, יש צ'לסי. מה זה הקללה הזאת היה? זה קללה בסיני? אמר לי, לא, זה קבוצה! קבוצה? איזה קבוצה? אנשים לא נורמליים, מוח להם בתוך כדור, ואתה הכדור עף מפה מהרשת הזאת לרשת ההיא. אתה תגיד, אתה לא מטומטם, כדור בלעד לך את החיים. תחשוב רגע, תחשוב, חתיכת מטומטם, בלון, זה החיים שלך, בלון עטוף עם אור. מה קרה? 100,000, 200,000, 500,000. תגיד לי, אתה דפוק? 500,000 עושים ככה בשביל מישהו שיודע להיות משלחי הרגל, השור והחמור. דייגו ארמנדו מרדונה, שאחרון נסגור את הדלת, רק השמות שלו זה. תגידי, מה זה כל זה? אח שלי, אתה לא יודע שהרגל שלו שווה מיליונים. אתה לא קונה את הרגל שלו עם השערות בחמש שקל. מה הרגל שלו שווה? והוא יודע לבעוט. אתה אומר שאנחנו הולכים בעולם הבא. הרב, אני לא יכול להגיע לשיעור. למה? שיעור משחק חשוב. משחק מהציות, של ימים גבוהים במשחק, חשוב. חייבים לראות את התוצאות. אח שלי בתהילים כתוב ולמוות תוצאות. שם יהיה את כל התוצאות, אח שלי. יראו לך את התפריט של כל החיים שלך, מאז שנולדת, עד שהגעת. תגיד לי, אתה יודע איזה תפריט יהיה לך שם? יקר מאוד. יקר. לא היה לך קבלה בשום מקום. שום סופר בחיים שלך, אפילו דירה שקנית, שזה הנכס הכי רע שקנית, הוא היה בדיחה ליד המחיר שהולכים שלהם שם. ולהפך, לא הייתה עסקה גדולה בחיים שלך, שהרווחת בה את הבומבה, אתה יודע מה? קח את זה. שלחת לוטו, קיבלת 50 מיליון בלוטו, וידעת איך לבלוע את זה. אפילו לא בדיחה לי על מה שאתה הולך לראות, להנחיל אוהבה יש ועוצרותיהם המלא על מה? על צעד אחד שהלכת. אם נבוכדנצר שזה גוי מסריח, חוץ מגבותכם, מנובל, שונא ישראל, אכזר שאין דוגמתו, קיבל ככה. אתה בן של מקום, מה אתה הולך לקבל על כל יפוק הימייך בנעדים, כל צער שעשית, כל כאב גב שהיה לך ובכל זאת באת לתפילה. יפה פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער. אני שואל אותך שאלה אח שלי, אתה יודע איפה לשים את כל המניות האלה? יש לך מושג מה הולך, אתה הולך לקבל? יש לך מושג מה אתה הולך לקנא באחרים שהם עשו ואתה לא עשית? עצלות טיפשית. אין לי כוח, אני לא מסוגל, לא בשבילי, כבד עליי, לא בנוי, לא קנוי, לא פנוי, לא מנוי. יאללה, יאללה בן אדם, תתעורר על החיים שלך. אתה יהודי, אתה בן של מלך. אתמול באה אליי אימא,
יושבת אצלי במשה, סליחה, זה לא אמא, זה אישה, זה הבן של, הבת של אח שלה. עוד הרב יש לי בת, לאחי בת, בת 14. איך אני מצילה אותה? מה קרה? היא החליטה שהיא רוצה לעשות שינוי מין. ילדה בת 14. הם עושים אני בכלל מתפלא. רחוב כזה מסריח, מה אתם מצפים? ומה? היא עכשיו עדיין בן, בת, אבל היא אומרת לי, היא מבקשת שידברו אליה בתור בן. אתה רוצה? בוא רגע. אומרת, בטעות אמרתי לה, את, היא בכתה, בצעקה, מרקעה ברגליים, אומרת, ירד לדם מהעיניים עד שלא פייסתי אותה שעה שסליחה וטעיתי, רציתי להגיד אתה ויצא לי את. שמואל, אתה רוצה עם הקוקו? אוי לנו שככה עלתה בימינו. אוי לנו. אני אומר לכם, אנשים לא מוצאים את עצמם, כבר הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם. הוא חושב, הוא רוצה לברוח. הוא יודע לאן לברוח. אז אחד בורח להוואי. אנשים היום כבר זה נהיה one way ticket, כרטיס אחד, הלוך בלי חזור, נשאר שם. מי צריך לחזור לפה? תגיד, השתגעת, הוא בורח. מי שזוכר, פעם היה אחד פה, אתם זוכרים אותם, מהראשונים שחזרו איתם בתשובה, עופר לוקו, אתם זוכרים, היה לו פוקו עד הרצפה שהוא הגיע לחזור אצלי בתשובה בזמן. פוקו עד פה היה, אני מדבר איתכם לפני 25 שנה. אותו עופר לוקו, הוא היה חילוני גמור, היה מברך. אז הוא הגיע, והוא סיפר לי, אבא שלו, הוא בעצמו בעל תשובה, כי הוא חזר בתשובה היום, אבל בזמנו הוא היה עם הקוקו הארוך, הוא בא לאבא שלו, אבא שלו חזר בתשובה, אבל הוא גילה שהוא בכלל ממשפחה של חסידי גור. אז אבא שלו חזר בתשובה, ואבא שלו עם שטריימל, אתם יודעים, יום העין, עם כל הזה, ואתה רואה, ילד עם קוקו עד פה, ואבא עם שטריימל, אתה מבין? הוא ראה שהוא כזה, אבא! מה זה, הבן שלך שם את הפאות מאחורה? עבו לו הפאות אחורה, אפילו, מה, ירו חזקה? לא, לא, זה. אז הוא אמר לו, הוא בא להתפרד מאבא שלו, אבא שלו היה צייר בתל אביב, צייר רציני. אתה יודע, עם כל המגוש החסידי וזה, עם הברביים הלבנות עד פה, זה לא מתאים לנוף של תל אביב כל כך, זה כזה נראה כליים. אז תל אביב עיר הבירה, עיר ללא הפסקה. אז הוא נמצא שם, אז אבא שלו אומר לו, כן, עופר, מה שלומך? מחבק אותו. אבא, אני באתי להיפרד, אתה רואה את חס ושלום אחר. מה אנחנו עושים למזרח הרחוק? נראה לו, עופר. למה? מה, אתה יודע, לברוח. לא, עופר, אני אגלה לך סוד. לא. לאן שלא תיסע, אתה תיקח את עצמך איתך. אתם יודעים כמה זה אמיתי? לאן אתה בורח? אתה ביחד עם הבעיה הולך. אני חושב ששם פתאום, וואו, הוואי. כולה שם פה, מה הוואי? מה הוואי? תיקח פלמולי ויתמבל, מה מצאת? אז עוד ים עם צורה אחרת, זה מה שצריך את החיים. עוד איזה חוף, גלים, וואי, עשילי, גלים של החיים. בסדר, ומה אחר כך? וזה ייגמר לך הבעיה? אתה חושב? אז יש אחד מנסה לברוח מחוץ לארץ. יש אחד בורח מאמין שלו. אם אני יהיה הוא, במקום היא, אני יהיה הוא, הוא היא, היא הוא, וואלה, זה ילך טוב, נראה לי, אני אברח. אז אלי, תהיה היא, תהיה הוא, תהיה מיהו, ואז אין לך כלום. אתה תישאר בדיוק אותו אחד, עם אותם צרות, אולי צרות גדולות יותר. יש מקום אחד שאפשר לברוח בו. יש מקום אחד שאפשר לברוח בו. שימו לב למדרש מפחיד. המדרש אומר ככה. סוב, זה פסוק בשיר השיר. סוב דמלך הדודי לצביעו לעופר האיילים. על הרי בסמים. ממי כולם בורחים בעולם הזה, אתם יודעים? אתה אומר, אני הולך לחפש את עצמי, בורח. מה דיבר ממישהו? אתה מחפש את עצמך, תשאיר את הטלפון שלך, אני אתקשר אליך, מצאתי אותך. הלו? הנה אתה. או שאם אתה רוצה לצאת את עצמך, אני אקח אותך למראה. הנה אתה! הנה אתה, אח שלי! הנה! חפש את עצמו, שוגע. תביא נר של בדיקת חמץ, תעשה ככה. ותמצא. מה זה לחפש את עצמי? אתם יודעים מה זה? ממה אתה מבורח כל החיים שלו? אתם יודעים מי זה? מהעץ הרע שאוכל אותו. העץ הרע נותן לך מבורח. לאן בורחים מעץ הרע? אומר המדרש של הפסוק בשיר השירים, סוף זה מלך הדודי לצביעו לעופר האיילים על הרי בסמים. מה הפירוש? אומר המדרש ככה, תשמעו איזה משל מדהים של המדרש. אומר המדרש, האריה הולך ביער, רעב. יודעים שהאריה רעב זה אריה רעב. בדרך כלל האריה הוא עצלן, הוא יושן 22 שעות ביממה. הוא מחמיר.
22 שעות ביממה הוא רק יושב. מי שעושה את העבודה הוא כמו אדמו"ר. הוא שולח את הלוויה להביא קידוש, היא הולכת להביא איזה זברה, איזה אנטילופה, איזה ביזון, וכשהיא מביאה את האוכל, אחרי שהיא עבדה כל כך קשה, הסתכנה, לפעמים מקבלים בעיטה בראש, הם יכולים למות, להיערק בצעים, זה לא בדיחה. היא כבר הביאה את הטרף, מתי האריה החצוף הזה מגיע, עשה אחד כזה, כל האריות הולכות. קודם כל אוכל האדמו"ר, שיריים של הרבה, אחר כך יחלקו. מתי הוא אוכל, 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 כשהוא גמר לאכול, הוא הולך הצידה, ואז הוא מרשה להם לאכול. תודה רבה באמת, יימח שמך, אנחנו צדנו, אתה בעל הבית נהיית, אה? בסדר, אבל מה לעשות, זה אריה, מה לעשות, מי שיכול לתעשה כדור מלך, כשמו כן. טוב, רבותי, אומר המדרש, האריה הזה רעב, אין לו אריות לביאות שיצאו לו. הוא רעב. הוא ראה איזה צבי. הצבי קלט אותו, הצבי מתחיל לדפוק ספרינט. והאריה אחריו, דולק אחריו. אמנם הצבי, רבותיי, מאוד מהיר, אבל לא להם זמן. האריה, יש לו איזה, הוא רעב. הוא אחריו. הוא אומר המדרש, מה נעשה לצבי הזה? איזה עצה יש לנו בשבילו? אריה, תפוס אותך. יש לו חוש ריח מאוד מפותח על האריה, הוא ימצא אותך. מה עושים? אומר המדרש, סוף דמל אחד הודיע לצבי או לאופר האם על הרבי סמים. רוץ מהר להרבי סמים. שם נענה, שיבה, לואיזה, גירניום ריחני. כנס בתוך הריח של הבשמים, תזיז את העשבים, יהיה באוויר ריח של בשמים, החוש ריח של האריה מתבלבל. גירניום, מה אני אעשה עכשיו? תאים נענה, רוצה לאכול. הלך לו הריח, הוא לא יכול לתפוס את הצבי. אומר המדרש, זה המשל והנמשל מובן מאליו, אדם שיש לו צרות בחיים שלו, הכל זה יצרה של האדם. אח שלי, סוף דמלך עד הודי לצביעו לאופר הילים, לאן דיווח על הרבי סמים, אין הרבי סמים אלא בתי כנסיות ובתי מדרשות, זה המקום. רבותיי, המבול והג'ונגל שהולך היום עם כל האריות שיש בחוץ. יש מקום אחד רק שיכול להציל אותך מכל הג'ונגל הנורא והמפחיד הזה, מפחיד, מפחיד. אין שם כלום. זה נורא והיום, זה לא נתפס בשכל אנוש מה שנעשה בג'ונגל המפחיד הזה. רק נראה את אלוהים במקום הזה והרגוני, אבל זה כיבשו אותו. כל הזמן רבותיי לשמוע את הטירוף הזה, מה שנעשה בחוץ, ואתה שומע עוד צרה ועוד בעיה ועוד שטות ועוד זה. ולא מספיק כל הבעיות האלה והבגץ הזה, כל הבלבולי מוח האלה. עכשיו סיפרו לי, אני משתגע לדברים האלה, הלב שלי מתפוצץ. די, רוצים משיח, די, די, ויצעקו בני ישראל, די. מה זה הכפירה הזאת, מה זה הנשים האלה, מה זה הסדומניקים האלה? סיפרו לי שאותה בחורה שנרצחה, המחבל קיבל 3 שנים. המחבל שרצח את אותה בחורה מהצפון זה היה, 3 שנים, עברו לו את זה להריגה. אני רוצה לראות שיהודי הרג איזה ערבי וקיבל הריגה. בבגץ, תראו לי אחד כזה. הריגה? מחבל, הריגה, איך בא זה בתוך זה? יהודי, אלאור עזריה, שהרג מחבל, יכל להגיד לשם ייחוד לפני זה עם ברכה, לזה אתה קורא רוצח. ואני רוצה לראות מה יקבל השופל הזה, ימח שמו ויאבד זכרו, שהרג את הבחורה בתוך היער שם, שערף לה את הראש, ימח שמו ויאבד זכרו, אמר שהוא התעלל בה לפני כן. ימח שמו ויאבד זכרו, משפחתו, כשהוא לא יודע לאן. עצרו רגע. עד מתי? עד מתי? עד מתי העיוות הזה? לשמוע את זה יום ולילה. שאין תורה. העולם הולך ומתדרדר. ומה? כאילו... בסדר, די. כאילו יש איזה ברקס, איזה סטופ. לא. קרבים הבחירות. יכול להיות שגנץ ולפיד מתאחדים. יודעים מה יקרה פה במדינה הזאת, סילבותי, אנחנו מקבלים ממשל כזה. אני, מה שאנחנו רואים היום זה אפילו לא בדיחה. אלה אנשים שרוצים לשרוף את כל התורה, לשרוף את כל היהדות, לשרוף כל סממן של יהודי, כל סממן של דרך ארץ, כל סממן, אם נשאר כבר משהו בדרך ארץ שלנו, כן? אם נשאר משהו בקדושה, בענווה, בצניעות, אם נשאר משהו גם את זה לשרוף. לפיד בוער! שריפה! מה הם רוצים לעשות, האנשים האלה? מה לא עשו פה כבר שהם רוצים עוד לעשות? אבל אף אחד לא מתעורר לעצור, הלו! תסתכל מה קורה שם למעלה בשמיים! תסתכל מה קורה כאן למטה על הארץ, מה מעשים הקטנים לזה? כל שכן למעלה בשמיים?
תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, תרים להם את הראש למעלה ותסביר להם מה המעשה הקטן שלך כאן למטה פועל שם למעלה. הרב מסכת סוכה אומרת, למה אדם שמברך על הלולב בחג הסוכה, מה המצווה בנטילת לולב? ברוך אתה שמחזיק לולב ביד ימין, תרוג ביד שמאל, עוד לא מרים אותו, או שמרים אותו הפוך, לא משנה, שיר אותו על השולחן נגיד. ברוך אתה השם, הלולב ביד ימין ביחד עם ההדסים והערבות, ברוך אתה השם, כן, שוב תלשנו מצוותה וציוונו, על נטילת לולב, מגביע את היתו, מגביע. איכשהו עשה את הפעולה הזאת, תוריד, יצאת ידי חובה. מדאג בה, נפק בה, איך שהגיע אותו יצא ידי חובה. שואלת, הגמרא, אז בשביל מה מנענעים את הלולב? מה, קדימה, מוליך, מביא, מעלה, מוריד. מה זה, הילוכים? מה אתה עושה? אדם יכול לבוא לכותל המערבי בסוכות ולראות שם רבותיי בן פורת יוסף אלפים, אתה רואה את הלולבים כמו כידונים, זה נראה כמו איזה מצעד של וואו וואו וואו, מה הולך שם? מה זה? מה אתם עושים שם? כישופים? אומרת הגמרא שהנינויים זה שיירי מצווה, ואם לא עשה אותם לא עיקב, יצא ידי חובה, אחד רק יגביע והוריד יצא ידי חובה, אבל הנינויים זה שיירי מצווה. אומרת הגמרא, למה מוליך ומביא ולמה מעלה ומוריד? אומרת הגמרא, רבותיי תקשיבו טוב לדברי תנאים, אומרת הגמרא, מוליך ומביא לעצור רוחות רעות, מעלה ומוריד לעצור תללים רעים, גשמים רעים, שיטפונות נוראים. אמא שלך לא נראה לך שיעצור רוחות, לא נראה לך יעצור גשמים. רבותיי בחוץ לארץ יש להם כבר שמות לרוחות, זיווה, שושנה, לואיזה, פטמה, דרובה, אתם יודעים איזה שמות יש להם לסופות? לא יאומן כי סופה, כבר מרוב שיש להם סוגים של סופות, קוראים כמו לשם אחר. פעם זה היה הוריקן, והיה טייפון, אבל היום סיפון ומה שאתה רוצה. לא נגמר, כי כל יום יוצא להם סופה אחרת. רבותיי, וזה דברים הזויים, מפולות בוץ, מפולות של, פיצוצים של הרי גז, דברים הזויים. ארץ ישראל שמורה, מוליך ומביא, מעלה ומוריד, מוליך ומביא, עוצר רוחות רעות, לא שופות, לא אין כלום, שקט, מעלה מוריד, עוצר שיטפונות, אתה מאמין בזה? אומרת הגמרא, ללמדך ששיירי מצווה מעכבין את הפורענות. שיירי מצווה, לא המצווה עצמה, המצווה עצמה אין לא ראתה אלוהים זולתך, זה מה לדבר לך, אבל רק השיריים יעני, הקטנה, זה היה סיפור מהבבא סאלי, תקשיבו טוב רבותיי, בבא סאלי עליו השלום, שהוא היה לומד תורה, הוא לא שומע, לא רואה כלום, שקוע בספרים, נהנה. הוא היה יושב באונייה, הייתה סופה נוראה, הוא יושב למטה, לא מרגיש כלום, הייתה ספינה, בום, בום, הולך להתרסק, סופה נוראה, בבא סאלי לומד, לא מרגיש כלום, מה נעשה, מה נעשה, הוא אומר, מה נעשה, אבא, יש לך מזל, יש פה צדיק יסוד העולם, זה יכול לקחת לך את הספינה באוויר הביתה. מה קרה לך? אז זקנו הבא על, על, על מחצלת. אבו חצירה, אב המחצלת. איך, מה היה הסיפור שם? הוא הגיע, אמר לבעל הרב החובל, תן לי לעלות את הספינה. אמר לו, לא, לא, לא. אמר לו, לא, לא צריך. לקח את המחצלת, שם אותה על החול, יושב עליה, אמר כמה מילים. רב החובל, בוא, בוא, כבוד הרב! לא, לא, לא צריך אותה, שתלך. איך? הוא אומר, תשמע, יש פה אחד, יכול לקחת את הספינה הביתה באוויר. אחד? איפה הוא? מי זה? הוריד אותו למטה, הוא ראו בתוך הספר. דרב, דרב, דרב. מה קרה? היית יושב שם, אתה כבר בצד השני, אתה לא מרגיש? לא שמתי לב לכלום, למדתי. אלא שתהיו בריאים, אתם לא מרגישים. הרב, יש פה מלא נושאים, כולם ימותו. לא חס ושלום. מה, שערה? אם זה שערה של איזה כן, מה שערה? סאלי עולה למעלה, היה לו גביע של הקידוש, שימו איתו, היה טיפת יין איתו. אבא סאלי בא על שפת ככה על הסיפון, ואמר ריבונו של עולם, הגמרא במסכת סוכה אומרת, שיירי מצווה מעכבין את הפורענות, שלוש טיפות שפך למים, נהיה פלטה, אמר לרב החובל תמשיך לנסוע, אל תפריעו לי עכשיו ללמוד. שמעתם? חבר'ה זה מדעי?
טיפת יין במים, אולי לך כדאי, זה משתיק גלים. כדאי לבדוק בבית. איי, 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 הצדיקים האלה. הצדיקים האלה יודעים, מה לו יין של קידוש, שנשאר מקידוש, שנשאר מהבדלה. אין לך מושג בטיפות יין הקטנות האלה, מה נעשה? אתה מבין מה נעשה כששתית רביעית או רוב רביעית? או ששתית ארבע כוסות בליל? אז זה רק תקנת חכמים, לא יותר. יין בקידוש? רבותיי, זה שירי מצווה, איזה מצווה? דרבנן, יין זה דרבנן, קידוש דאורייתא על היין דרבנן. ומה שעשו שם גזירה שווה, זכרו כן יהיה נבנון, פה כתוב לזכיר את דודך מיין, זה אסמכת בעלמא. דרבנן, תראו מצווה דרבנן רבותיי, מה זה שירי מצווה? אז מה זה שירי מצווה של מצווה דאורייתא? מה זה כל מצווה שאנחנו עושים, כל הזזת רגל, כל הזזת יד, יש לך מושג? תרים את הראש למעלה עכשיו. תרים את הראש קצת יותר למעלה ותתחיל להבין איפה אתה נמצא בן אדם. החיים עוברים, בין אם תעשה מצוות בין אם לא תעשה הם עוברים. החכם, החכם לב ייקח מצוות. אתם יודעים שאנחנו חושבים כמה אנחנו חיים, שיהיה בריא יורם יושב פה, צריכים לשמור אותו שלא יתפקד מושבו. אמר לי הרב שהביאו את השעון הזה קיבלתי פחד. אמרתי לו למה? אומר לי שעון רגיל אתה לא מרגיש. הוא אומר זה סופר לך ממש את החיים. אתה יודע אחד. 22, 23, 24. תסתכלו על זה. אתם יודעים כמה אנחנו חיים? אם יש שנותנו בהם 70 שנה, אני מגברות 80 שנה. אתה יודע מה? תח 120 עליי. כמה שניות בן אדם חיים? אני רוצה גם לתת לכם יחס. מה ההבדל בין מיליון למיליארד? אנשים אומרים מיליארד. זה מה היחס בין מיליארד למיליארד? מיליון שניות זה שבועיים וחצי, מיליארד שניות זה 33 שנה. מה אתם אומרים? קצת קרוב, לא? מיליארד שניות, 33 שנה. את יודע כמה אתה חי? 2.5 מיליארד שניות עכשיו, לא יותר. איזה פחד! אך שלי כל שנייה שעוברת. ירד לך עוד פס. עוד פס. עוד יום עבר, הרבה פסים. אתה מבין את זה? בסוף, קח את זה בחשבון. הגאון מווילנה, הגאון רבי אליהו, הגאון החסיד רבי אליהו מווילנה, זכותו יגיד עליו שהיה מבהיל, הוא כותב בספר שלו אבן שלמה. מי שלא זוכר כל יום מימי חייו את יום מותו, למה לא חיים? שמעתם? שאנשים תזכיר להם את המוות, דופקים על העץ כאילו המלאך פחד מהעצים. וגע אותך עם העץ. מה זה? תאצ'וד זה מילה של גויים. אתם יודעים למה הנוצרים אומרים תאצ'וד? כי ימח שמו וזכרו, ישו, צלבו אותו על עץ. אז בגלל זה הם אומרים תיגע בעץ. אתה יהודי, אתה אומר תאצ'וד? זה נופל, זה מעשה של נוצרים? מה זה יעשה? כאילו, הוא יברח? עוד לא שמעתי מת ששחב על עץ שלא מת. זה לא עזר. אני לא חושב שזה מישהו מפחיד מלאך המוות. נראה לי שמישהו בכלל יכול להפחיד אותו. יש מישהו. שרבנו, מלאך המוות ברח. ברח מהם. גדול העולם, מלאך המוות ברח מהם. דוד המלך, מלאך המוות צריך לעשות פטנטים כדי לקחת אותו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העולם הזה יום אחד נגמר. נצל אותו בן אדם. נצל אותו. פעולות שנראות לך קטנות. צדקה קטנה, חיוך קטן לחבר, בוקר טוב עם הארת פנים. אח שלי זה חסד, חכלי לי עיניים מיין ולבן, שיניים מחלב. וואו, הדלקת לו את היום. אחד אחר, בוקר טוב. חבל, אמרתי לו בוקר טוב, הרסתי את כל היום. מה אתה נובח? מה אתה נובח? מה יש לך? אמרתי לכם, פגשתי מישהו, עשיר גדול, עשיר, אני אומר לכם, עשיר. אני אומר לו, מה שלומך? הוא אומר, למה אתה לא מחייך? אתה לא הבנת, מחייך זה חולשה. ככה הוא עושה לי. רפואה שלמה, מלבן קרוב, לך לטיפול דחוף. מחייך? אומלל, מה אתה לא מחייך? בוקר טוב, מה נשמע? חיוך, חיבוק, אהבה, נתינה. מה קרה?
אוי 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 רבותיי, אם אנחנו נראה בשמיים מה זה היה חסד קטן, מה זה אצבע שאדם הצביע, אצבע אחת שאדם הצביע ככה, הו. הגמרא אומרת את זה מסכת סוטה. הגמרא אומרת שהם חיפשו להיכנס לעיר, לעי, הם לא ידעו איך להיכנס שם, אז היה שם איזה עץ שהיה מחביא פתח המערה, אז הם שאלו מישהו איך נכנסים לעיר, אז הוא אמר להם עם האצבע. הגמרא אומרת, מה הוא קיבל שכר על זה שהוא הראה להם עם האצבע? אתם יודעים מה הוא קיבל? העיר הזאת, איך קוראים לה? עיר לוז. שם אף אחד לא מת. שם ממנה לוקחים את התחלת, ממנה לוקחים ולוקחים ולוקחים, עיר של עשירים וחיים לעולם. בגלל שכר הוא קיבל שהוא עשה ככה עם האצבע. מה, זה לא גוזמה? אין לנו מושג על אצבע. ככה, מה מקבלים? עכשיו, הנה. הלך פה, לפני ימינה, פה. גדול העולם מבין. פעם היה, עכשיו סיפרתי לכם את זה פעם, תמיד זה צריך לחדש את זה במוח. היה צדיק גדול מאוד מאוד מאוד. פוסק אחד מהפוסקים הגדולים שלנו, הרב משה פיינשטיין עליו שלנו, יש לו ספר, שאלות ותשובות בהלכה, אגרות משה. ואיש משה ענב מאוד. הוא היה ענב גדול. מרן הרב עובדיה סיפר שהוא היה בטיול ולקחו אותו לראות איזה מלך, לא זוכר איזה מלך. הרב עובדיה כזה התייחס בביטול, אבל קרא, אמרו למלך, אז הוא אמר, לא נעים, ביטול תורה, ראה את המלך, והלך. ואחרי זה לקחו את הרב עובדיה לרב פיינשטיין, אומר, הרב עובדיה, זו הייתה השמחה של החיים שלי. כל הדרך הקדתי ללכת לראות את הגדול הזה. אז הרב פיינשטיין, הרב השלום, פעם אחת היה הולך ברחוב, היה זקן, הולך עם העוזר שלו. ניגש אליו בן אדם אחד, עושה לו כבוד הרב. רק עד שהוא גמר, כבוד הרב עבר 5 דקות. עכשיו הוא שואל אותו איפה זה רחוב זה וזה. שעה. הרב אומר לו בוא. אז יש לו שתיים ימי בו, תראה לו. לקח אותו עד לאותו רחוב, אמר לו זה הבית כבר, חפש זה פה. יופי. שואל אותו עוזר הרב, למה? למה? שאל אותך איפה? ישר, ימינה, שמאלה, ימינה, עוד פעם ישר, בסוף ימינה הגענו. אבל אני אגיד לך, תשמעו גדולי עולם איך יעריכו. בן אדם שיושב לומד תורה, כל שגיע שמו שבא נצח. תראה, אני הרי הייתי אומר לו, וזה קצת מסובך, ימינה, שמאלה, באמצע דרך הוא היה צריך לשאול עוד פעם, פעמיים מישהו, הוא עוד פעם היה מתבזה, שהוא צריך להגיד, לא רציתי למנוע לנו את הבושה הזאת, אז לקחתי אותו עד שם. מה אתם אומרים? גדולי עולם שיודעים להעריך, מה הוא יקבל על זה בשבת? יש לכם מושג? אף אחד מאיתנו אין לו מושג, לא חצי מושג, לא שמץ של מושג להבין רבותיי מה זה התחשבות בצערו של זולת. נושא בעול עם חברו, להרגיש את השני. נושא בעול עם חברו, להרגיש את צערו של השני, לחיות אותו. לתת כתף, משה רבנו במצרים, החי החי מי ייתן מותי תחתיכם. זה אדם גדול. זה נקרא רבותיי לחיות על קידוש השם. זה כי תישא את ראש, ראש למעלה, אני בן של מלך. המעשים שלי הם גדולים, אני לא יכול לזלזל בעצמי, תשמע. אני בן אדם חשוב. אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. איך? על ידי אלה הדברים אשר תדבר לבני ישראל. מה תגיד להם שיהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש? מה תדבר אליהם? אלה הדברים. תגיד לבני ישראל, אתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש. תגיד להם, אתם תהיו אנשים גדולים רק על ידי התורה. נלמד תורה, נקיים מצוות, נדע מה זה חבר שלך שהוא בדמות יוצריך ומקפיד על ביזיונו. נדע מה זה בן אדם לחברו, נדע מה זה בן אדם למקום, נדע מה זה בן איש לאשתו. איך החיים נראים ברחוב בלי תורה? תגיד לי, בעל ואישה, תגידו לי אתם, שהחיים שם בנויים על אהבה ריקה לחלוטין, על דמיונות כזב, על סרטים שהם ראו, הם חיים בסרט, הם באים לחיים והחיים הם לא סרט, חברים. הם מתפוצץ להם אליהם בתוך הפרצוף. מי ידריך אותם? מי ידריך אותם? אני מקבל קהל רבוצאי, כל שבוע באים אליי אנשים, חילונים, מלא חילונים, באים לבקש ממני עזרה וייעוץ לשלום בית. אני יושב איתם ואני רוצה להגיד לכם, לא בא חס ושלום לטפוח לעצמי על השכם, אין לי על מה. אם אחד בא אליי, מישהו אומר לי, יש לי בעיות עם אשתי, פה עד להודעה חדשה.
אמרתי לו, תשמע, אם אתם חכמים ואתם באים אליי, בעזרת השם, שניכם שומעים אותי, מקשיבים לי, ופעם אחת אנחנו פותרים את הבעיה. אין מצב בעולם. אנשים מבוגרים, 50 ו... עכשיו אתם שתיים. אמרתי לאישה, תקשיבי טוב. אם תקשיבי לי, לא צריך לבוא יותר. אם תקשיבי, לא צריך לבוא יותר. טק, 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 טק. בן פורת יוסף, פעם אחת הם היו עד היום, אומר לי, הרב, קוסמות. אמרתי לו, זה לא קוסמות. פשוט החלטתם שניכם לקבל את מה שאמרתי. וזו אמת לאמיתה. אמר לי, הרב, הכל השתנה. זה לא יאומן. קצת שכל, לא יותר מדי. קצת שכל, לא יותר מדי. הרב, אתה קוסם. אמרתי לו, חכה, נראה. לא יצא לי עונה. אני אעשה פעם הבאה. עוד לא קוסם משם. אולי אני אעשה הסערה מקצועית בהמשך, אבל עדיין לא קוסם. זה לא קוסמות. אתה יודע למה זה נראה לך קוסמות? כי ברחוב אין את זה. מאיפה אתה הוצאת את זה? אח שלי, ממשהו ששייך גם לך. תורה מונחת בקרן זווית. יש לך חלק בזה, ותן חלקנו. חלקנו זה שלי, שלך. ברוך אתה השם נותן התורה, לא נתן התורה. כל יום רוצה לתת תורה לכל אחד. וזה עם העגילים, וזה עם הקוקו, וזה עם הקעקוע בכל הגוף. גם מה הוא נכנס למים לבגדים, זאת אומרת, כל הגוף לא קעקו. נשרים על הגב, צבים, סרטנים, עקרבים. תגיד לי, מה זה, אתה ספארי מעליך? מה אני אעניין לך, בן אדם? גם לא הקדוש ברוך הוא מחכה. גם לזה שנמצא בשאול תחתית, שם למטה, בשיא, שיא השיאים שלה, למטה, עמו אנוכי בצרה. עם הנמוך ביותר, ושוכן איתם בתוך תומותם, הוא מחכה לכולם. שאנשים מטעים את עצמם. מה אני? נראה לך שהקדוש ברוך הוא יקבל אותי? מי אתה? מה אתה מתגאה? למה? מה עשית בחיים שלך? היה חתיכת. מה אתה? הצלחת לעשות מה שעשו אחרים? אתה עבדת עבודה זרה פעם? אתה יודע מה זה היה ירובעם בן נבט? אתה יודע מה זה היה מנשה בן אחיהו? אתה יודע, יש לך מושג? אתה מקבל הקדוש ברוך הוא תשובה. מי אתה? מה הספקת לך לעשות? אתה לא בן אדם, אתה כולם כתוב בן אדם. תתפוס לעצמך לידיים. תחליט להיות בן אדם. חבל. חבל. יש ליצנים, לא יעזור, יש ליצנים, בכל דור ודור יש ליצנים, ליצני הדור, היו אומרים, יאבי מרח את הברסה, שנים היו, ליצנים מתחלפים, רשעים היו, רשעים מתחלפים, רשעים רואים שהקודם הלך, ובא שחקן חדש לבמה, היו מנהיגים כאלה, מנהיגים אחרים, היה בגין שהיה איש נפלא, היה מזכיר שם שמיים, היה נותן דרשות ממש, אתה יודע, לשמוע את ההרצאות של בגין זה היה משהו פלא, מלא ושנו בפסוקים בלי אמונה עם ישראל אין לו המשך ממש והמשיך והיה את ההוא והיה את ההוא ואיפה שמיר ואיפה היו ואיפה פרס כולם אנחנו ספו אותם עומד בלעות והחדשים כאן מה זו הקדוש אומר למה דומה העולם הזה אומר העולם הזה אומר הזו הקדוש הרשעים קיים נגרש ליד תל אביב שם, הוא מגיע מלב ים ואומר, אש להסתכל על החוק, עוד מעט כל החוף יהיה מחוק, עליי, רואה את הגל, עולה, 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 מגיע לחוף, מלא בלונים על החוף, איפה כל הדאווין שלך? לא הלאה, בא הגל הבא אחריו, זה היה לפנה, כתר אותי, שנייה, עולה, עוד בלון, החול משקיב אותו, בא השלישי, זוז, לבלבים כולם, עקד תראה אותי, יאה, מגיע לחול, עוד בלון, החול הכריע אותו, רבותיי, כולם בסוף משתחווים בחול בסגולה, כולם גיבורים, אני ואני, ולפיד הגיע, אני אשרוף את זה, איפה הוא? My way, שרו לו שיר בהלוויה, My way, בדרך שלי, רק בדרך שלך, יש לך רק דרך אחת, One way ticket, רק בדרך שלך, מה? היה אחד, קראו לו, אני סיפרתי לכם את זה כמה פעמים, זה כל פעם שאני תזכר בזה אני מזדעזע, היה אחד, קראו לו דן בן אמוץ, הוא היה קומיקאי כזה, עושה ליצנות, אבל בעיקר מדברי תורה ברמות שאין דברים כאלה, מזלזל בכל קדוש ויקר. אתאיסט, ככה הוא קרא לעצמו לפחות, ואני תכף שוכח לכם שהוא בכלל לא היה אתאיסט. כל מי שאומר שהוא אתאיסט הוא שקרן. בסתר ליבו יושב בבורא יתברך, יושב בסתר העליון, אצל כל יהודי מתחבר בבורא יתברך. הוא מתגלה בשעות מסוימות, בשעות פחד, בשעות אימה.
אלוקים. אלוקים? הטבע. היה, אמרתי לכם, לא זוכר שסיפרתי לכם פעם, היה איזה, יש בית חולים, איך קוראים לו? לקחתי, שערי צדק עם לבן ירושלים, יש שם איזה, המנהל של הבית חולים הוא חרדי, אז הוא אומר לאחיות, תשמעו, כל אישה ליולדות, מחלקת יולדות, כל אישה שבאה ללדת, חילונית, דתיה, לא משנה, תגידו לה שתגיד מזמור חף לפני הלידה, למצליח מזמור דוד, אין לך השם יום צרה, אצל לך השם יום יעקב, מה אכפת לו? תגידי. אז בדרך כלל כולם מסכימות. עוד אחד הגיע אחת צפונית כזאת, שלום, אני באתי ללדת, איפה אני פותחת כרטיס? פתחו לה כרטיס, אמרו לה גברת, כרטיס, כרטיס, אבל פותחים לך גם תהילים. בבקשה. למה תהילים? מה זה כפייה דתית? אני לא חרדית ולא דתייה, ואין לי שום קשר לזה, אני מבקש לקחת הספר מפה. לקחו את הספר. לקחו לה את הספר. אמרו לה, מה אכפת לך? הם לא יזיק. אני מבקשת, זה כפייה דתית. לכי תלדי, לכי תמליטי, לכי, תמליטי, לכי, לכי. רבותיי, היא באה ללדת, המנהל של הבית חולים אומר להם, תשמעו, אם היא צועקת, איי! אתם לא נגשים אליה. איי! אתם לא נגשים אליה. עד שתקבלו הוראה ממני. שוגע, היא לא נופעת. שקט! אני אמרתי, שמו את הפה. איי! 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 איי, איפה אתם, איי? פתאום צועקת, אלוקים! אז אמר להם, עכשיו תלכו. אוי, בא אלה, תגיד, אני צועקת אלוקים, היא צועקת, הטבע! כרגע, מה את לא מאמינה בו? את לא יכולה עכשיו. יש אלוקים או אין אלוקים? כן, כשיש צרות מתעוררים, לא? עוד ציר אחד, והיית צועקת, היית מביאה גם את מלאכי השרת למטה. בטח, כואב, אז צועקים, מה לעשות? אז דן בן עמוץ, רבותיי, הוא היה שם יצילן. רבותיי, אותו בן אדם, אני ראיתי, הייתי בבית חולים בזמנו, היה לי חבר עליו שלא נפטר, היה להחליט אותו, אתה שומר, חדר, קיר מפריד ביניהם. דן בן עמוץ בחדר הזה, וחבר שלי עליו השלום בחדר השני. אני יושב בחוץ, רבותיי, ראיתי, אני בא לבקר את דן בן עמוץ. אנשים בגיל 65, קרחת וקוקות שלו מעצר ככה, סימן שאלה כזה, כמו השט שיצא מהבקבוק, אתם זוכרים אותו ככה, אותו דבר יצא ועף, כזה, וכל מיני פרצופים הזויים, אני אומר לכם, אנשים בגיל 60, כאילו בן 18, קעקועים ועגילים, בוא אלה, תגיד לי, אתה עוד מה, אתה הולך להריח את הפרחים מהשורש, מה אתה שם עגילים? שאולי תפס לך בשורש, העגיל שם, למה אתה ידפור? הנה אתה קוקו, מה אתה עושה? הכי מצחיק, אני יושב שם עם זקן, והם עוברים, כולם מסתכלים עליי ככה. מצביעים עליי, כאילו, דוס! זה מזכיר לי, פעם בן אדם נורמלי עבר ליד בית משוגעים, כולם צועקים, משוגע, משוגע. אני מסתכל, אני אומר, ריבונו של עולם, צער בעלי חיים, דאורייתא. וצער בעלי חיים ממש. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, יום לפני שדן בן עמוץ מת, הוא היה בסוף שלו, הרופאים אמרו לו, חבוב, זהו, קפל ציוד, אנחנו עולים לטיסה. דן בן עמוץ עשה מסיבת עיתונאים. תשמעו מה הוא אמר במסיבת עיתונאים. מה יש לו להגיד? מה יש לו להגיד? הוא ביקש קבורה, קבורה אזרחית. שזה אומר, לא קדיש, לא קדושה, לא כלום, לא תהילים, לא כלום, לא כלום, כלום. ומה הוא ביקש? שישירו לו שירים גם, שירים של קיבוץ, ארץ ישראל יפה וגם פורחת. דן בן עמוץ הולך לקבל קדחת. בסדר? עבודי שמו אותו, באו, הוא יושב שם ותשמעו את המילים שהוא אמר להם. תקשיבו טוב, חברים. צחוק, צחוק, אבל אם הדתיים צודקים, אכלנו אותה. אני אשאל אתכם שאלה, מה עלה ברוחו של הבן אדם הזה להגיד את המילים האלה עכשיו? אתם יודעים מה עלה ברוחו? הגמרא מסכת שבת, בזה אני מסיים. אומרת, יודעים רשעים שדרכם למיתה. אבל חלב מונח להם על כסליהם, שנאמר, זה דרכם כסל למו. ואחריהם בפיהם ירצו סלע. את האחרית שלהם אומרים בפה, מתים, זה. אבל, מה כתוב שם? זה דרכם כסל למו.
יש להם כסלים על הכסלים, על הכליות. היועצות, יש שם חלב שאותם אותם ולא נותן להם לראות את מה שצריך לראות. כל אחד שהולך לעשות עבירה יודע שהוא הולך למקום טוב. אמין לי. כל אחד שהולך לבית כנסת בשבת ושהוא עושה קידוש ושולב שבת יודע שהוא עושה את המעשה הכי טוב. האמינו לי. כל יהודי שזכה להגיע לבית כנסת בכיפור הוא מרגיש מילוי. האמינו לי. כל יהודי שזכה אפילו פעם אחת בחג סוכות לשבת בסוכה בלילה הראשון בברך שהחיינו וישב ברוך אתה השם השם לכל עולם לשב בסוכה וישב ואכל בסוכה אולי כמה שירים עם איזו משפחה חרדית הרגיש שהוא עשה את המעשה הנכון. האמינו לי. וכן על זה הדרך. וכל יהודי שעושה מעשה רע יודע שזה לא טוב אבל הוא נלחם עם עצמו והוא מדוחק את זה לפינה. יום אחד שנגיע למעלה ונראה שבגלל שדן בן אמוץ ניבא ולא ידע מה ניבא ונראה שהכל אמת, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו את האלן עד הוא קיים, הוא שמו קיים, וכיסא נכון, מלכותו ומלכותו לעד קיימת. זו תהיה בחייה גדולה לחלק מהאנשים, ושמחה גדולה לחלק, תלוי למי. מי שהלך בדרך והיה כמו גיבור, הלך קדימה כמו אריה ולא פחת מפני כל, ונלחם בשיניים שלו, ולא הלך אחרי הזרם המטורף של הרחוב, את נפשו יציב. אבל אותו טיפש, שהלך בתנועת העדר, והלך אחרי כולם. וזלזל חס ושלום בקודשי ישראל, וזלזל בתפילין ובשבת ובטהרת המשפחה ובחגי ומעדי ישראל. זלזל בחינוך הקדוש של העם היהודי הקדוש. אוי, כל כך נפשי איתו, אני כל כך מרחם על האיש הזה. אוי לו, אוי לנו מיומדים, חיים יקרים. נישא את ראש ולעשות, צריך לראש את הראש למעלה ולדעת. יש חיים אחר המוות. יש חיים אחר המוות, לא רק שיש חיים אחר המוות, אז החיים רק מתחילים. עכשיו אנחנו ביומן. החיים מתחילים אחרי המוות. הילודים למות, והמתים נחיות, אומרת הנבואה. שאנחנו, תאמינו לי, שאנחנו נפנים את זה לבטן, אנחנו נהיה כולנו צדיקים אמיתיים. צדיקים אמיתיים. כל מילה שמוציאים לפה אנחנו נחשוב. כל הסתכלות אנחנו נתברר. כל שמיעה באוזן אנחנו נשים לב לעצמנו. אנחנו לא נוותר לעצמנו כל כך. מה אתה? אתה פנאט? מה אתה? מה אתה? מה אתה? שב פעם במרצדס של מישהו. אח שלי סיפר לי, אומר לי, נכנסתי לאוטו של מישהו, אוטו יקר, הוא לקח אותי טרם. אח שלי רמי, לא הרב דניאל. אז הוא אומר לי, סגרתי את הדלת, באתי לסגור, אז הוא שלי, מה? סגור את הדלת בבקשה כמו דלת של מקרר. מה זה דרך הסוסית? מה אתה פנאט? מה אתה פנאט על המרצדס? לא יודע, טמבל זה 900 אלף. זה מרצדס. כמה העולם הבא שלך שווה? והנשמה שלך? מרצדס? זה פח. זה בח. אתה יודע מה זה בח? זה בח ובלסטיק. וקצת גומי, אין שם כלום. לא הולכים עם זה לבית גברות אח שלי. לא. זה נשאר בחנייה. חבר של אשתך, בעלה של אשתך, ייקח את זה, והוא יישא לאוטו שאתה שילמת, הבנת? איזה בסה. פו, על האבא שלו, אני שילמתי את זה. וואלה, התשלומים עוד עובדים, והוא נוסע לי באוטו. אתה מת, והתשלומים עוד לוקחים מהבנק, זה עדיין בליסינג. והוא נוסע לך על האוטו. אבל נרד לחנוק אותו, ולא יתנו לך. אין מה לעשות. ואחריהם, איי, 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 ופקודתו ייקח אחר. ועזבו לאחרים חילה. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה להתחזק בתורה. ביראת שמיים טהורה באהבת השם, נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן.